שלום לכם, אני גברת קניידלך, רוצה להקריא לכם סיפור קצר. תקשיבו טוב. דוד נכנס הביתה. הוא היה עצוב. הוא נעצר לרגע ונאנח. תיכנס, חמוד. איך היה בבית הספר? למה נאנחת? הכל בסדר? שאלה סבתא חנה. דוד, סבתא, סיפור אהבה שלי נגמר, הלב שלי נשבר. סבתא, דודוש, מה יש לך חמוד? לב לא יכול להישבר, אתה פשוט עייף. שכב לישון, כבר מאוחר. דוד, לשכב, עכשיו, מה פתאום? אני לא אוכל להירדם, אני נמצא במצב קריטי, סבתא. סבתא, דוד, זה לא יכול להימשך ככה. אתה תישאר פה, אבל אני רוצה לאכול את עוגת שוקולד שלי. עוגה מאוד טעימה. דוד נאנח שוב. סבתא, נו, אתה נשאר פה או לא? דוד, בסדר סבתא, ניפגש במטבח. הסיפור נכתב על ידי גברת קניידלך. ביי.